או כחברים שלי. אנחנו נראה פה הטלה, היא בשבילי מאוד מעניינת. יש פה בלו סקורפיון, בלו סקורפיון שהוא יליד הבית, ויש פה בלו דיימונדית שיצאה בולדוק, אחת מתוך להקה של 80 דגים. ודרך אגב, יצאה בלו דיימונדית להורים שהם סנק הזכר, סנק 14 פסים בלו ספוטד, והנקבה אשתו הייתה בלו דיימונדית. אז יצאו מהלהקה הזאת, מהטלה הזאת, שם כמה מופעים, לפחות 6 מופעים יצאו. היא אחת מתוך הלהקה הזאת שיצאה בלו דיימונדית נקייה, בולדוקית. אני מאוד אוהב את הקו הזה של הבולדוקים. אם אני אצליח להפוך את כל הבית גידול שלי לבולדוקים, אז הצלחתי לעשות משהו. בוא נראה, זו הטלה הראשונה שלהם, נאחל להם בהצלחה. בוא נראה, יאללה.